שלום וברכה, שמי גדעון פיין, אני פסיכולוג, מנהל את מרפאת OCD קליניק ברמת גן. אני גר בפרדס חנה, נשוי, אבא לשישה ילדים מתוקים, ואני רוצה לדבר איתכם היום על מרחב מסוים בתחום של חיפוש זוגיות, בתחום של קשר זוגי, אולי תופעה מסוימת, שאני חושב שרבים מכם לא מכירים. ואולי אני קודם כל אסביר איך הגעתי לתחום הזה. הרי כפי ששמעתם, אני מנהל את מרפאת OCD קליניק, שכשמה כן היא, אנחנו מתעסקים בטיפול בתחום של OCD. OCD, למי שלא מכיר, זו הפרעה טורדנית כפייתית. באנגלית קוראים לזה Obsessive Compulsive Disorder, ראשי תיבות OCD. ובעצם כאשר אנחנו עובדים הרבה עם ההפרעה הזאת OCD, שעוד מעט אני אסביר עליה קצת, כי זה בעצם יהווה הקדמה להבנה של המרחב, התופעה שאני רוצה לדבר עליה. ובתוך ה-OCD אנחנו נתקלנו בתופעה שכיום יש לה שם, ויש לא מעט מטפלים שמתעסקים בה, שזה נקרא ROCD, Relationship OCD. זאת אומרת, הפרעה טורדנית כפייתית בקשרים, בדרך כלל קשרים זוגיים, לאו דווקא, אבל בדרך כלל זה בא לידי ביטוי בקשרים זוגיים. OCD זה הפרעה שיכולה לבוא לידי ביטוי בהרבה מקומות, בהרבה תחומים, אבל זה בא לא מעט פעמים בקשר הזוגי. ואני אסביר מה מדובר. אז קודם כל, אנחנו רואים, אולי לפני שניכנס ל-OCD, אני יכול להגיד שאחד הדברים שאנחנו רואים בקרב מחפשי זוגיות, זה ניסיון להגיע לאיזושהי תחושת ביטחון, שלא נאמר ודאות, כאשר נפגשים עם בת זוג או בן זוג, וחותרים במהלך תקופת ההיכרות לאיזושהי תחושת ודאות, תחושה של, זה הדבר, תחושת אולי דיוק. אני אפילו אלך עוד צד ואגיד תחושת וי פנימי כזה, שאומר, זאת בת הזוג שלי, או זה בן הזוג שלי. סוג של התרת ספקות, כן? כפי שנאמר, אין שמחה כהתרת הספקות. אנחנו נחזור למימרה הזאת בהמשך. וזה הגיוני מאוד. כאשר אדם נפגש עם בחורה, בחורה נפגשת עם בחור, אז הם רוצים להגיע לביטחון בקשר שלהם אחד עם השני, אחד עם השנייה, ואחת עם השני. והם חותרים לביטחון, ולכן הרבה פעמים הם מחכים עם התהליך, או ממשיכים בתהליך, או מתעכבים בתהליך של הקשר לפני החלטות, לפני קבלת החלטה, עד שמגיעים לביטחון הזה. הרבה פעמים פונים לטיפול, לאימון, אימון לזוגיות מה שנקרא, כדי לקבל הבנות, דיוקים, ברורים, לגבי בן או בת הזוג שנמצאים איתם בקשר. וזה לגיטימי וזה חשוב, וזה אפילו יהיה, אפשר להגיד שזה לא יהיה אחראי להחליט על נישואין או על מיסוד קשר זוגי, כאשר אין ביטחון ואין ברור לגבי הקשר. הגיוני. אבל אני רוצה רגע לשים פה highlight על משהו. במקביל לצורך החשוב הזה, אנחנו רואים לא מעט, אני חושב שבתקופה הזאת, בדור הזה, וזה הולך וגובר, איזושהי, אני אקרא לזה הסתבכות, הרבה פעמים בקשרים, וקשרים שממשיכים הרבה מאוד זמן, ובני הזוג, או אחד מבני הזוג, אפילו לרוב אפשר להגיד זה אחד מבני הזוג, שלא מצליח להגיע לאותה התחושה של
ודאות, ביטחון, שלווה, אה, בקשר הזוגי הזה. והגיוני שיש קשר מסוים שהוא לא מתאים, אבל רואים שזה חוזר שוב ושוב, עוד קשר ועוד קשר, ואנשים מתקשים להגיע ובצורה עקבית לתחושה הזאת שנותנת להם את ההשלמה והביטחון ללכת לקראת נישואים. אם אנחנו נלך לזה עוד צעד, אז לא מעט מהאנשים שחווים את חוסר הביטחון הזה, שחוזר ונשנה וממשיך, הם כבר חווים אותו כסוג של מצוקה, כסוג של משהו שקשה להם איתו. זה כבר הופך להיות להם כאיזושהי טרדה מתמדת בראש, בזמן שהם נפגשים. לפעמים טרדה ממש מתמדת, יומיומית, שזה כבר הופך מצוקה גדולה, ולפעמים לטרדה שהיא לא נעימה, אבל נסבלת, אבל כזאת שלא נותנת להם לעשות את הצעד ולהחליט. בטח אתם מכירים את המושג פומו, Fear of Missing Out, שמדברים עליו הרבה היום. זה בעצם המצב שאדם צריך לקבל החלטה, לאן ללכת, איפה להיות בשבת, מה לבחור, איזה פלאפון לבחור, וממילא גם עם מי להתחתן, או עם מי לצאת אפילו, כי הוא בעצם מפחד לפספס את האופציה השנייה, הטובה. עכשיו, הרבה פעמים במצבים כאלה, מטפלים ומתייגים את זה כסוג של חרדת נישואין. ואני רוצה לטעון שזה לא הסיפור. זאת לא חרדה. מה זאת אומרת? חרדה, כשמדברים על חרדה, מדברים על איזשהו פחד, בדרך כלל זה בא עם תחושות פיזיולוגיות של חרדה, שמסמלות חרדה, שהחרדה מתבטאת דרכם, אם זה דפיקות לב מואצות, ואפילו הזעה, נימול, כל מיני דברים כאלו, ואפילו אם אין תגובות פיזיולוגיות, זה איזשהו פחד, או תחושה של פחד ממשהו שעלול לקרות, קטסטרופה. ויש את זה לפעמים גם בקושי בקבלת החלטה, אבל זה נלווה. הדבר העיקרי בקושי להחליט כדי לא לפספס, זה מנגנון אחר, שאני רוצה לשים עליו את ההיילייט היום. זה מנגנון שאדם מרגיש, אני אקרא לזה, אחריות מאוד מאוד גדולה בהחלטה שעומדת מולו. זאת אומרת, כאשר אדם עומד בפני החלטה, אני אגדיר את זה כמשהו אינהרנטי מבחינה פילוסופית, זאת אומרת, זה מה שנקרא, נמצא מיני ובי, כבר נמצא בדבר עצמו. ברגע שאני צריך להחליט על משהו, בין זה לבין זה, לעולם אני אהיה האחראי על אם הבחירה שבחרתי תצא לא טובה, כי מי בחר? אני. וזו תחושה שהיא מאוד קשה. זאת אומרת, תחושת האחריות להחלטה היא תחושה מאוד כבדה. והרבה פעמים לאנשים יש קושי גדול מאוד בקבלת החלטות, כי החשש שלהם זה שהם לא עשו את כל מה שצריכים לעשות כדי, אני אקרא לזה, לצאת ידי חובת הבירור, לצאת ידי חובת האחריות שלהם, לעשות את כל מה שהם צריכים לעשות כדי להגיע להחלטה הנכונה. ואז ממשיכים בבירורים, עוד ועוד ועוד. הם לא מרגישים את התחושה של השלווה שעשיתי מה שאני יכול לעשות. האנשים האלה הם לא אנשים חרדתיים, כי אם הם לא יפחדו מדבר שאין להם אחריות עליו, הם לא יפחדו, לאו דווקא יפחדו, יכול להיות שיש להם גם חרדות, אבל לאו דווקא יפחדו מאזעקה, מטילים, מרעידת אדמה, כי אומרים, זה לא בשליטתי, מה אני יכול לעשות? מה אני יכול לעשות? מה אפשר לעשות עם זה? הרבה פעמים האנשים שקשה להם מאוד לקבל החלטות, יש להם
קושי בלהרגיש את הוי הפנימי הזה שאומר להם, עשית מה שאתה צריך לעשות. זה בא לידי ביטוי, אגב, בדברים הכי הכי פשוטים גם, ביום-יום. יש לנו כל הזמן תחושות וי כאלו, שנותנות לנו את התחושה שאומרת, עשית מה שאתה צריך לעשות, קיבלת וי, המשך הלאה. ברמת, אם מישהו דתי אומר קריאת שמע, ויודע שכדי לצאת דרך חובת קריאת שמע צריך להתכוון, אז הוא מתכוון, והוא מרגיש איזושהי תחושה של, התכוונתי מספיק, יצאתי ידי חובה. הרי אין התכוונומטר, כן? אין מד כוונה. אין איזה משהו אני יכול לבדוק בדיוק את רמת הכוונה שהוא התכוון. יש כל מיני הגדרות כלליות, אבל אין דרך לברר את זה בצורה מדויקת. אז איך אדם יודע מתי הוא התכוון מספיק? סוג של אינטואיציה כזאת. כשאתם שוטפים ידיים, ואחרי, לא יודע, 10 שניות, 15, 20 שניות, כל אחד בעניין שלו, מסיים לשטוף את הידיים, וזהו, אומר, אני נקי. מרגיש שאני נקי, מפסיק. איך הוא יודע שהוא נקי? אולי הוא צריך עוד שטיפה? אולי נשארו לו קצת חיידקים, זיהומים? אולי כדאי שהוא יעשה עוד כמה ככה ואז יסיים? איך בן אדם יודע שהוא סיים לשטוף את ידיו? אז באמת רוב האנשים יגידו, שאני נקי. אבל איך אתה יודע שאתה נקי? מה הקריטריון? אין קריטריון, אני פשוט מרגיש שאני נקי, זהו. אז בדברים כאלו, לכאורה אתם אומרים, מה הסיפור? פשוט מאוד. הם מרגישים, לא חייבים להרגיש בדיוק, ובסדר. אבל באמת המנגנון הזה, שפועל אצל האדם, לפעמים בתת מודע, של תחושה של עשית מה שאתה צריך לעשות, הוא המנגנון שנותן לבן אדם את היכולת לזרום ולהמשיך בחיים בכל מיני דברים. בין בשיחה ולסיים את השיחה, להרגיש שהוא הבין משהו, להרגיש שהוא סיים מבחן, שהוא הבין את הנלמד, שהוא הצליח להביע את מה שהוא רוצה להביע, ועוד אין ספור דברים ביום יום. ואם אנחנו מדברים פה על מנגנון של אחריות, מנגנון אבולוציוני, הישרדותי, שאדם מרגיש אחריות למעשיו, אז בעצם בקבלת החלטות זה מגיע בצורה מאוד חזקה, וככל שקבלת ההחלטה היא יותר גורלית, כך גם מנגנון האחריות פעיל ביתר שאת, וממילא גם יותר קשה, אני אקרא לזה, לסגור את המעגל, כי המקום ההישרדותי אומר, תברר את זה כמו שצריך. האם עשית כל מה שאתה צריך כדי לברר את זה? וזה, אה, וזה בעיקרון, שוב, אני מזכיר, זה מנגנון מאוד חיובי. לפני שמתחתנים, איך מקבלים החלטה כזאת, כדאי מאוד לברר את הדברים. אגב, אני רואה שהתופעה הזאת שהזכרתי אותה בהתחלה, שנקראת ROCD, שאם אנחנו מדברים על המנגנון הזה, אז היא הקצה של המנגנון הזה בקשר זוגי. זאת אומרת, אנשים בקצה עוברים איזושהי רמה כבר שמגיעים להפרעה, הפרעה נפשית. כמו אגב שהפרעת חרדה זה חרדה שבמקור שלה היא תקינה והישרדותית, שהיא יוצאת מגדרה, מגיעה לקצה וכבר קצה פתולוגי, אפשר לקרוא לזה חולני. אז גם ב-OCD, תחושת האחריות ותחושת הבירור שצריך להיעשות, יכול להגיע למצב קיצוני שבן אדם מרגיש שהוא לא מצליח לעשות את הבירור, והוא מרגיש כל הזמן דחף פנימי לברר עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, ולא מרגיש מצליח לסיים את הבירור הזה. זה בעצם מה שאנחנו רואים כ-ROCD, Relationship OCD, במקרה הקיצון. אבל בעצם אנחנו יכולים לראות את זה לאו דווקא במקרה קיצון, ואפשר להגיד, אם אנחנו מכירים איזה ספקטרום, אז יש אנשים שנקרא לזה, הנטייה שלהם, אפשר לקרוא לזה, הם זרמנים, הם בחלק הזה של הספקטרום, והם זורמים בקטנה, נו בסדר, יהיה בסדר. התחושה של האחריות נסגרת להם בקלות.
אבל יש אנשים בחלק הזה, ולא חייבים להיות בחלק הפתולוגי הקיצוני. יכול להיות שנמצאים איפשהו פה על הספקטרום, ואצלם הבעיה היא לאו דווקא הבירור. כשהם יבואו לקבל הדרכה בנושא זוגי, או ינסו לברר את זה, אם ינסו עוד ועוד לעזור להם לברר מבחינת התוכן, יודעים, כן, אבל תברו את זה ואת זה ואת זה, בעצם רק מחזקים אצלם את את הבעיה שהיא לא זה שהם לא ביררו את התוכן ואת הקשר, לזה שהם לא מצליחים להגיע לסיומת של הבירור הזה. זאת הבעיה שהם חווים. זה מעניין גם לומר, לראות איך באנגלית המילה אחריות היא נקראת responsibility. responsibility זו מילה שמתחלקת לשתיים, שני מילים, response and ability. זאת אומרת, באנגלית זה דווקא בא לידי ביטוי בצורה מאוד מדויקת. האחריות היא התחושה שיש לי מה להגיב ולעשות בנושא, responsibility, יש לי מה לעשות עם זה. ובדברים שיש לי מה לעשות, שם אני מרגיש את תחושת האחריות. הרבה פעמים אנחנו רואים שהמצב הזה של הפחד להחליט, או הקושי להחליט בקשר זוגי, מגיע דווקא כאשר בן או בת הזוג נמצאים בכיס של הבן אדם, המתלבט. כי אז כל האחריות מוטלת עליו. הם כבר החליטו. זה לא אצלם, זה הכל אצל הבן אדם המתלבט. ואז הוא מבין שהכל על כתפיו, ואז זה בעוצמה עוד יותר גדולה, ההתלבטות מגיעה, תחושת האחריות גדלה. ובאמת, אגב, העניין של הנישואים, בציבור הדתי-לאומי בפרט, הוא ערך מאוד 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 גבוה. וממילא, תחושת האחריות שם מגיעה לשיאה. אני חושב שהתופעה של ROCD, אנחנו רואים אותה, אני אומר את זה בצורה לא מחקרית, אבל אנחנו רואים אותה הרבה מאוד בציבור הדתי-לאומי, באחת אחוזים יותר מאשר בציבורים, במגזרים אחרים, כי אני חושב שבציבור הדתי-לאומי, עניין הזוגיות תופס משמעות חזקה יותר, גורלית יותר מציבורים אחרים. גם מהציבור החרדי, ששם אומנם נישואים זה דבר מאוד חזק, ולא רוצים לפרק נישואים, אבל העניין של הרומנטיקה והאהבה והחיבור הרגשי, הם פחות הוליוודים מערביים רומנטיים בצורה כזאת גבוהה, באידיאל האהבה הזוגי ההוליוודי, יש להם הרבה פחות את זה. ובציבור החילוני, אומנם יש את האידיאל הרומנטי, ההוליוודי, אבל הגורליות של נישואים פחות, הגירושים זה דבר הרבה יותר מקובל, יותר נפוץ, יותר שכיח. בציבור הדתי-לאומי יש פה שתי בעיות, לא בעיות, שני דברים שהם טובים בעיקרון, אבל גם מולדים בעיה. הגורליות של הנישואים היא גם מהבחינה הרגשית, ההוליוודית המערבית, שהציבור הדתי-לאומי גם גדל בה, שיש בה דברים מאוד טובים. זה טוב לשאוף לרומנטיקה ולקשר של אהבה וחשק וכל הדברים הטובים שמחזקים קשר זוגי, אבל יש שם את זה חזק, ויש גם את האידיאל הרוחני הרבה פעמים, של רצון לקשר עמוק מאוד מבחינה רוחנית, ואז מגיעים עם שק הציפיות הזה והחשיבות הזה לקראת ההחלטה על הבחור או הבחורה שמתחתנים איתם, והנה לכם חומר נפץ לקושי הזה להחליט ותחושת הגורליות והאחריות שיושבת על כתפיהם של המחליטים. עכשיו,
איך אנחנו מתמודדים עם הבעיה הזאת? עכשיו, זאת כן בעיה, כי בסופו של דבר זה יוצר קושי גדול מאוד לחלקים גדולים באוכלוסייה לקבל החלטה בעניין הקשר הזוגי. בואו נוסיף לזה גם עניין תרבותי נוסף שגדל מאוד בשנים האחרונות, וזה כל עולם האפליקציות, שנותן לתחושה של הפורמו בשיא גדלותו. אתה יכול לבחור בחורה מסוימת, ולהגיד, אבל רגע, יש לי פה בכף ידי עוד 1,000 בחורות. למה שנבחר בה? יש עוד 1,000 בחורות אולי טובות יותר, ולמה, זה טעות, אני חייב לבדוק את כולם. הקלות שבה יש לנו את שלל האפשרויות, יוצרת מציאות עוד יותר גדולה של האם בחנתי וביררתי את כל האפשרויות הללו? כשיש כל כך הרבה אפשרויות, תחושת האחריות יותר כבדה. תחושת האם עשיתי כל מה שמוטל עליי כדי לבדוק את כל הדברים האלה יותר כבדה. עכשיו שוב, כשאנחנו מגיעים למצב הזה, ואנחנו אה, עובדים עם אנשים שהם, כמו שאמרנו, יש את הסקאלה, הם בחלק הזה של הסקאלה, אז השיח צריך להיות שונה. אנחנו לא יכולים לדבר עם אנשים שהם זורמים בטבעם, באותה צורה שאנחנו מדברים עם, יותר נכון, אנחנו לא יכולים לדבר עם אנשים שהם עם אחריות יתר נקרא לזה, כמו שאנחנו מדברים עם אנשים שהם זורמים בטבעם. כי אצל בן אדם שאין לו קושי לקבל החלטה, אין לו את הקושי של האחריות הכבדה ולחתוך בבשר החי בהחלטה, אז באמת הדבר העיקרי שצריך להתברר שם, זה באמת צריך לדייק, לברר את הדברים בתוכן שלהם. אבל אנשים שנמצאים בחלק הזה של הסקאלה, וככל שאנחנו הולכים לקצה יותר ויותר, שם אנחנו צריכים ללמוד וללמד, אה, לדעת, אני אקרא לזה לקחת החלטות, לא לקבל החלטה. אני אסביר את העניין הסמנטי הזה. אני מסתכל על זה כלקבל החלטה זה, אוקיי, אני מחכה שאני אקבל איזה הערה, תחושה ודאית, התרת ספקות, וי כזה פנימי, ואז אני אחליט. ולקחת החלטה זה סוג של דילוג. זה סוג של אמירה, אני לא אקבל, או אני לא בטוח אקבל את האישור הפנימי. אני צריך לדלג בו ולקחת את ההחלטה, אפילו שהיא לא מגיעה אליי. זה קשה, זה מפחיד, כי בתחושה יש תחושה של חוסר אחריות, ממש חוסר אחריות. אבל אם הוא ינסה לחתור אל אותה אחריות כל הזמן, יש כאן סכנה שהוא ייתקע, או היא תיתקע בזה, וזה אפילו עלול להגיע למצב של מצוקה. במיוחד אם כל הסביבה מנסים לתת להם כללים וכל מיני עצות, איך לברר איך האישה צריכה להיות, איך הגבר צריך להיות, והאם זה ככה וככה, ואז הם כל הזמן בוחנים את זה, אבל הבעיה היא לא בעצם הבחור או הבחורה שנמצאים מולם, או לאו דווקא בעצם בחור או בחורה, אלא ביכולת שלהם לקחת את ההימור הזה ולהחליט, כי כל נישואין, כל החלטה להתחתן זה הימור. פשוט הרבה אנשים מרגישים בהימור הזה שזה נראה טוב, יהיה בסדר. הימור מושכל, מסיק, מרגישים הם לא מרגישים שהם מהמרים. אבל הרבה פעמים צריך לדעת, להיות מוכן להרגיש הימור, וללכת עם ההימור הזה. כמו, הזכרתי בהתחלה את המימרה של אין שמחה כעתירת הספקות. אמרה לי מטופלת אחת, לפני הרבה שנים, גדעון, צריך לקרוא את המשפט הזה אחרת לאנשים עם OCD. שוב, ולאו דווקא עם OCD, אלא במרחב הזה של אחריות היתר. והיא אומרת, צריך לקרוא את זה ככה. אין שמחה כהתרת הספקות, הכוונה היא,
אין שמחה כמו כשמתירים לך להיות בספק. זו שמחה גדולה כשאומרים לך, תקשיב, אתה לא חייב להגיע אל הדיוק והבהירות המוחלטת. מותר להחליט גם כשיש ספקות. וכאן אנחנו לא נגיד, אם יש ספק, אין ספק. אם נגיד לבן אדם בקשר זוגי, תקשיב, אם יש ספק, אין ספק. והוא בן אדם במרחב הזה, שהוא יודע, אדם יודע את נפשו, שהוא יודע שקשה לו להחליט, אז אנחנו גוזרים עליו חיים בלי יכולת להחליט בקשר זוגי, כי תמיד יהיה ספק. אני אוהב להביא משל לעניין הזה, קוראים לו משל האתרוג, וזה כמו, לפני סוכות, אנשים קונים 4 המינים, והיהלום שבכתר של 4 המינים הוא כמובן האתרוג. ואומרים שמי שקונה אתרוג יפה, תהיה לו שנה ברוכה, זה אחריות לקנות אתרוג יפה, חשוב שתהיה לי שנה טובה, אני לא רוצה שתהיה לי שנה לא טובה, אז חשוב שאני אבחר אתרוג טוב. ובשנה שיום טוב ראשון של סוכות יוצא ביום חול, אז זה דאורייתא גם, זה חשוב מאוד לבחור את האתרוג הכי טוב, זה ממש אחריות גדולה. אני הולך לשוק 4 המינים, ושוק 4 המינים הוא ממש כמו שוק השידוכים. יש אתרוגים תימניים, אתרוגים מרוקאים, אתרוגים אשכנזיים, אתרוגים אשכנזיים גרוס, אתרוגים אשכנזיים חזון איש, ועוד ועוד. טוב, אני הולך לשוק 4 המינים, ואני אומר, השנה אני הולך על אתרוגים מרוקאים. טוב, אני הולך לדוכן על אתרוגים מרוקאים, מתחיל לחפש. מרים אתרוג אחד, מסתכל, לא, לא יפה. מסתכל כזה שם, אומר, לא, זה לא נראה טוב, זה לא נראה טוב. או, זה נראה יפה. לא, יש לו בלטלח פה, זה לא מתאים. לא. זה, לא, יש לו נקודה שחורה. ואז אני מרים איזה אתרוג, והוא נוצץ לי, כמו בסרטים, פתאום כזה, כמו איזה יהלום, וואו, כמו בסרט אושפיזין. ואני לוקח את האתרוג, ואני אומר, וואו, התאהבתי. זה האתרוג. ואומרים שהאתרוג הוא כמו לב, נכון? אתה צריך לאהוב את האתרוג, צריך להרגיש אותו בלב שלך. ואני לוקח את האתרוג, ואני כל כך אוהב אותו, ואני רוצה שהוא יהיה מושלם. אבל יש כל מיני דברים שיכולים לפסול אתרוג. אז אני לוקח את האתרוג ומקרב אותו קצת לעיניים שלי ובודק. אני אומר, וואו, זה אתרוג יפה, מדהים, מקסים. עכשיו, אני יודע שיש הלכות, נגיד בשליש העליון, אם יש נקודה שחורה, אפילו קטנה, אז היא פוסלת את האתרוג. ואז אני אומר לעצמי, רגע, אבל כדאי שאני אקרב את האתרוג עוד קצת, כדי שאני לא אפספס, שלא יצא מצב שאני אבוא ליטול את האתרוג ביום טוב של סוכות, ואני אגלה שהוא פסול, השם ישמור, ואיזה שנה תהיה לי. אז אני מקרב אותו עוד יותר, ועוד יותר, ופתאום אני רואה איזה משהו קטן שחור. אני אומר, מה זה? מקרב עוד, ואני רואה פתאום עוד כמה נקודות שחורות, ועוד, מוציא את הזכוכית המגדלת, ואני כבר רואה נקודות שחורות עם קצת אתרוג עליהן. מה כתוב בהלכה? שאתרוג צריך להיבדק כדי נטילה. זאת אומרת, במרחק שאני נוטלת כ4 המינים. עכשיו, מה שנאמר בהלכה, זה לא שאם בדקת אותו במרחק כזה, הוא כשר לגמרי, ואם תמצא אותו ביום טוב, שפתאום תגלה שיש לו איזה משהו שפוסל אותו, אז הוא לא פסול כי בדקת אותו במרחק כזה. לא. אומרים שהדרישה ממך היא לבדוק אותו במרחק כזה. יש סיכוי שהוא פסול, אבל לא מבקשים לך לבדוק יותר מזה. למה? למה להשאיר מרחב של אי-ודאות? בוא נקרב אותו ונבדוק. החכמים אומרים, אתה לא תוכל לבחור אתרוג. אתה תסתבך בכזאת צורה שאתה לא תוכל לצאת מזה. כי כל אתרוג, אם תקרב אותו מאוד חזק, אתה תמצא בו פגמים. וכשתמצא בו פגמים, מרוב אהבתך אותו, או יותר נכון, מרוב רצונך לאהוב אותו בצורה מוחלטת ושלמה, אתה תמצא עוד ועוד פגמים, כי אתה תבדוק אותו, לראות שהוא שלם ונפלא וחלק ומושלם. ואין אתרוג מושלם. בצורה מאוד דומה, זה גם בקשר זוגי. אנחנו בודקים את בן או בת הזוג בזכוכית מגדלת. אנחנו צריכים לדעת שבתהליך הקשר
יש איזו נקודה, אנחנו לא תמיד יודעים להגיד איפה היא בדיוק. גם זה משהו אינטואיטיבי, שצריך גם בו לקחת סיכון לפעמים. נקודה מסוימת שהבן אדם אומר, די, עד כאן אני בוחן, אני לא בוחן יותר. כאן אני לוקח החלטה. יכול להיות שאחרי ההחלטה, ואולי אפילו אחרי הניסויים, אני אגלה שיש פה בעיות קשות אפילו. אבל אני לא יכול להמשיך את הבירור הזה בתוך המרחב הזה של איזושהי נקודה שאני צריך להפסיק את הבחינה, שאני צריך לקחת את ההימור, שאני צריך לעשות את הדילוג, שאני צריך לקפוץ לתהום, והתחושה היא בפעמים קשה. עכשיו, בצורה בריאה, כשאדם אין לו הפרעה, אז בסופו של דבר זה קשה לעשות את הקפיצה הזאת, את ההחלטה הזאת, אבל אדם עובר את זה, ואחרי זמן מה בדרך כלל הדברים נרגעים. במקרים מסוימים, כשאנחנו מגיעים, מתקרבים לאזור של הרמה של ההפרעה, הרמה הקיצונית, שם יכול להיות שא', אנשים לא מצליחים בשום צורה להיות, לצבור את האומץ ולעשות את הדילוג הזה, לא כי הם פחדנים או לא אמיצים, אלא כי מנגנון האחריות שלהם פועל בצורה כזאת שהם לא מצליחים להמשיך הלאה בלי שכל המנגנונים אצלם צועקים זהירות, זהירות, אתה עושה טעות חייך, אתה עושה טעות חייך. ולפעמים במצבים קיצוניים כאלו, גם אחרי החלטה, האדם ממשיך להיות במצוקה גדולה וחושב על זה המון, כל הזמן. צריך לדעת, באמת במצב של הפרעה, זה יכול להגיע למצב שאדם חושב על העניין הזה ובודק אותו וחושב בלופים, אני כן אוהב אותה, לא אוהב אותה, היא ככה, מסתכל עליה בצורה כזאת ומגלה כל מיני פגמים וזה בהתנהגות שלה, בדיבור שלה, במראה שלה, וכן להפך, כן, לגבי הגבר. ובוחן ובודק, מדבר עם אנשים, מנסה להבין, מנסה לחקור, יום אחד הוא מרגיש ככה, יום אחד מרגיש ככה, והוא במצוקה גדולה ואפילו לא מצליח כמעט לחשוב על שום דבר אחר חוץ מזה. מצבים כאלה זה כבר הפרעה. שיכול להיות שצריך ללכת למטפל ולאבחן את זה. וזה עלול להיות ROCD, Relationship OCD, יש איזה טיפול. אבל זה כבר הביטוי הקיצוני של הבעיה. מה שאני קורא כאן בעצם זה להגיד, לא תמיד אנחנו צריכים לדבר בעולם המושגים של התוכן. אנחנו צריכים גם ללמד אנשים לעבור לדבר במושגים של אופן קבלת ההחלטה, ולא ספציפית האם ההחלטה הזאת היא נכונה או לא. מה שנקרא, מתי אלמד לבחור נכון, אז אפשר להבין את זה, מתי אלמד לבחור נכון, הכוונה היא לבחור בדבר הנכון, או מתי אבחר ללמוד נכון, מתי אלמד לבחור נכון, מתי אני אלמד לבחור בצורה נכונה, באופן נכון, בצורה של יכולת להשאיר גם מרחבים של חוסר ודאות וספק שמותר להיות איתו. אין שמחה כהתרת הספקות, מותר שיהיה ספק. ולבחור גם במרחב כזה. זה כישרון שצריך לרכוש אותו. הוא לא מדובר מספיק. זה מקום שצריך להיות עם החמלה גדולה גם, כי אנשים שלא צריכים לבחור, הרבה פעמים מלאים באשמה. למה אני לא מצליח? למה אני מאמלל את בן הזוג או בת הזוג? למה הם כל כך פשוט להם ואני כל מסתבך עם זה? אגב, אשמה זה לגמרי חלק ממנגנון האחריות. אנשים שקשה להם לבחור, האשמה זה חלק, מרכיב עיקרי בתוך המנגנון הזה, כי מה האשמה אומרת? אשמה תפקידה ההישרדותי זה להגיד, רגע, אתה לא עשית כל מה שאתה צריך, אתה עושה משהו אולי לא נכון, ואם אתה לא תיזהר עכשיו, בגללך יקרה משהו לא טוב. ואז תחושת אשמה, שאני אפגע, אגב, האשמה יכולה להיות כלפי עצמי, למה אני עושה החלטה לא נכונה ואני אפגע לעצמי בחיים, או אשמה כלפי בן או בת הזוג, אני לא רוצה לגרום לה או לא לסבול
מהספקות שלי, מהבלגן שלי בראש. אז גם פה צריך להבין שצריך להיות עם חמלה כלפי האנשים שקשה להם להחליט. להבין שהיום באוכלוסייה הרבה מאוד אנשים קשה להם להחליט. אגב, אני מציע הרבה פעמים לאנשים שקשה להם להחליט, להתאמן בקבלת החלטות בדברים פחות גורליים בשלב ראשון, בדברים שלפעמים אפילו בקניות בסופר, בבחירת גלידה, באיזה סמארטפון לקנות, איזה אוטו לקנות. ואם הם רואים שקשה להם מאוד, מסתבכים בכל מיני החלטות, בין קטנות ובין גדולות, ללמוד לשים איזושהי נקודה של cut ולהמר. ההימור הוא באמת תחושה שאני עושה משהו שיכול להיות שהוא לא נכון. וללמוד לשאת את זה, לפתח איזושהי סיבולת, יכולת הכלה של תחושה של סכנה, של חוסר אחריות, של אשמה. ואני יכול להגיד לכם בצורה מאוד ברורה, שוודאי כשזה לא בפתולוגיה של ה-ROCD, הנפש יודעת לשאת את זה ולהשקיט את זה. הנפש יודעת להמשיך הלאה, לזרום בחיים ולשים את זה בצד, לשכוח מזה. השכחה זה דבר נפלא בצורה הזאת. הדחקה זה דבר נפלא, לא הדחקה של טראום, הדחקה של מרחבים, של חוסר ודאות, שתמיד ישנם במציאות. וכאשר אדם לומד להדחיק בצורה בריאה, בצורה נכונה, הוא ילמד את המוח שלו לזרום ולקחת החלטות בצורה יותר פשוטה, כי הוא ילמד, יהיה לו אמון, הוא יפתח אמון בעצמו, שוואנס הוא החליט וימשיך הלאה, הוא לא ייתקע בזה שאולי הוא עשה טעות, אלא ימשיך הלאה ויהיה בסדר. ושוב פה, לפעמים כשרואים שאדם נתקע יותר מדי, בצורה שכבר מאמללת אותו, ויוצרת אצלו מצוקה, אולי אפילו פגיעה בתפקוד, אנחנו כבר מדברים על הרמה הפתולוגית שאולי צריכה גם טיפול. על אף שטיפול גם יכול להיות גם מי שאין לו פתולוגיה, יכול להיעזר, אבל ודאי מי שיש לו את המצב הפתולוגי, החולני כבר, מההפרעה, אז ודאי שם הוא צריך טיפול. אני אוסיף עוד דבר, שצריך גם להיזהר איך מתבטאים עם אנשים שקשה להם להחליט. כשאומרים לאנשים כאלה, יאללה, תקפוץ למים, יאללה, מה אתה כזה בררן? מה אתה כזה נתקע? זרום. זה לא עוזר, זה כמו להגיד למישהו עם דיכאון, מה הבעיה? צא מהמיטה, תקום, מה הסיפור? תרים את עצמך. לא, כשמישהו בתוך מרחב מסוים קשה לו, זה לא אותו קושי של אדם שלא מתמודד עם המרחב הזה. וצריכים להבין שהקושי של אותם אנשים במרחב הזה לקבל החלטה, או כמו שאמרנו קודם, לקחת החלטה, הוא הרבה יותר גדול מכל אחד אחר. זה באמת קשה, זה מורכב, וצריך להם לתת את הכוח להגיד, אנחנו יודעים שזה קשה, תמיד במקום הזה שמצד אחד אומרים, אוקיי, אתה צריך לקחת החלטה. הגבול ששמים לגבי קבלת החלטה חייבת לבוא עם איזושהי אמפתיה, להגיד, אני יודע שקשה לך, אני יודע שקשה לך, אני מאמין בך, שאתה מסוגל לעמוד בזה. ואתה תצטרך לעשות את האימור הזה, על אף שזה מאוד קשה. זה לא פשוט לקפוץ למים, זה פחד אימים לקפוץ למים. אני מקווה שאני פותח כאן פתח להרבה אנשים שאולי מרגישים לפעמים לא מובנים, ומרגישים אולי לפעמים שהם לא מבינים את עצמם למה הם נתקעים בדברים האלו. וזה לימוד שצריך ללמוד, זה מרחב שצריך ללמוד. כמו שאמרתי קודם, תתחילו להתאמן בדברים הפשוטים יותר, בהחלטות הפשוטות יותר, להמר, לקחת סיכונים. זה לא אומר שזה יהיה נכון, זה לא אומר שלא תטעו, אבל כולם טועים.
עדיף לפעמים להחליט ולטעות מאשר לא להחליט בכלל. ולאט לאט לצבור אמון בעצמך, עד שאתה מצליח, או עד שאת מצליחה, גם להחליט בהחלטות גדולות, כמו קשר זוגי. בהצלחה רבה.